ערב טוב, אנחנו ממשיכים בהלכות עורלה, סימן רש צדיק ד', ואנחנו מגיעים לסעיף י"ז, שהוא סעיף מאוד חשוב להלכה ולמעשה. סעיף י"ז עוסק בשאלה המציאותית של הכרמים. הראש שאל, אנחנו גרים בחוץ על הארץ, כן? ויש לנו כרמים של הגויים, ואנחנו באים ולוקחים מהם, לוקחים מהם יין, כן? לוקחים מהם יין. אז, ואנחנו יודעים שבכרמים המציאות של הברכות, של הברכה, היא מציאות קיימת, היא מציאות נפוצה, כן? רגילים כל שנה לעשות חלק מהכרם, לחדש אותו, ולכן לא מדובר על ספק רחוק, אלא ודאי על ספק קרוב מאוד. מה אנחנו עושים? אז אומר הראש, תשמע, רי אמר לנו שבזה אין בעיה. אין בעיה כשלוקחים את הענבים של הגויים בחוץ על הארץ, למה? כי ספק עורלה בחוץ על הארץ מותר. אז אין עם זה שום בעיה, ספק עורלה בחוץ על הארץ מותר. טוב, אומר הראש, הניחא, כשאתה לוקח ענבים מהגויים, הגוי מביא לך את הענבים, אין בעיה. אבל מה קורה עם היהודים? הרי היהודים בעצמם מגדלים ענבים, והם עושים הברכות בכרם, כן? ועדיין משתמשים בענבים האלה. זה כבר בכלל לא, זה בכלל לא ספק. אנחנו יודעים שהענבים האלה פה. מה קורה? אין ספק בכלל. אין ספק. המציאות היא שהיהודים בעצמם מגדלים כרמים והם עושים הברכות בכרמים. אז כשהגוי עושה, זה אני מקבל, אני קונה ממנו, זה ספק. אבל פה, כשהגוי מביא לי, אני לא יודע מה הוא עשה, מה הוא לא עשה. אני מקבל קצת ענבים, זה בסדר. עכשיו, אני לא יודע מה קורה עם הענבים האלה, ספק עורלה בחוץ על הארץ, מותר, נמצא בחוץ, מקבל ענבים, זה מותר. כשהיהודי עושה, הוא יודע מה הוא עושה, הוא יודע שיש לו הברכות בכרם. אז איך בכלל הדבר הזה מותר? אין פה ספק בכלל. אבל היהודי, עצמו יודע כבר, השאלה היא על היהודי עצמו. היהודי עצמו, רבותיי, תעזבו, רבותיי, תבינו, הדברים פשוטים. היהודי עצמו לוקח את הענבים, יש לו את הענבים בכרם, הוא יודע שיש לו עורלה לכאורה, ואנחנו רואים שהמנהג הוא ש... אז אין שאלה, כאילו. כותבים את הענבים, נכון? איך יכול להיות שהדבר הזה מותר? זה שאלת הראש. הראש שואל, איך יכול להיות שאנחנו, היהודים, משווקים פה ענבים, כאשר חלק מהענבים זה ענבים של הברכות של כרמים, ובעצם לכאורה זה עורלה. זו השאלה של הראש. והראש עונה בצורה מאוד פשוטה, כאילו בצורה מאוד פשוטה, בכלל לא פשוט, אבל היה לו קשה הראש הדבר הזה, כן? והראש אמר, תראה, כנראה שבחוץ על הארץ, אנחנו סומכים על מה? על דעתו של רבי אליעזר בן יעקב. בגמרא... כן. הגמרא בסוטה, הוא הסתפק בדבר הזה, אבל זה מה שהוא הציע. כן? הגמרא בסוטה, דף מ"ג עמוד ב', לגבי הדין של החוזר מאורחי המלחמה, מי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, כן? ילך וישוב לביתו, כן? אז רבי אליעזר בן יעקב אמר שזה דווקא בנוטע. אבל מרכיב ומבריך, לא. שערי התורה אמרה, מי האיש אשר נטע כרם. והברכה והרכבה זה לא נקרא נטייה. הגמרא הקשתה, מה פתאום? כתוב בגמרא בראש השנה, בדף ת', אחד המבריך, אחד המרכיב, אחד הנוטע. אז משמע שהברכה והרכבה זה בדיוק כמו נטייה. ואז הגמרא חילקה, הרכבה של איסור, הרכבה של היתר וכיוצא בזה. אבל דעתו של רבי אליעזר בן יעקב, מה היא? שהוא סובר שהברכה והרכבה זה לא נחשב לנטייה. אומר הראש, אם כן, אנחנו נאמר להלכה, כל המקל בארץ, הלכה כמותו בחוצה לארץ, ובחוצה לארץ
אין איסור של הברכה. כלומר, כשאני עושה הברכה, זה לא נחשב נטייה חדשה, ולכן היהודים שלנו, יהודים צדיקים וטובים, יש להם קרמים, הם עושים הברכות, יאכלו ענבים ויסברו. למה? אנחנו נמצאים בחוץ על הארץ, כל המקל בארץ, הלכה כמותו בחוץ על הארץ. וכך פס... לא, יש אורלה בנטייה. אין אורלה בקטע שלנו. בהברכה, נכון. כי הרי זה ממשיך. נכון, וכך פסק מרן השולחן ערוך, כדברים האלה של הראש, כן? עכשיו, הביאו שבסופו של דבר, מה שהראש יסתפק בו והיה לו קשה לחדש אותו, בסופו של דבר זה מבואר להדיעה ברמב"ן, ואם כן, הראש כיוון לדעת הגדולים. אני מזכיר לכם שהגר"א, כן? למד מהסעיף הזה בשולחן ערוך, שאנחנו אומרים את הכלל שכל המקל בארץ הלכה כמותו בחוץ על הארץ, גם שלא בצלף. כי הרי פה מרן פסק את הדבר הזה שלא בצלף, והראש פסק את הדבר הזה שלא בצלף, והרמב"ן פסק את הדבר הזה שלא בצלף, כן? וזה לכאורה סותר מה שראינו בסעיף י' ד', כן? דעת רי, ש... לא אומרים את הכלל הזה שכל המקל בארץ הלכה כמותו בחוץ על הארץ, אלא לעניין צלף, כן? ושמה זה היה השאלה, האם יש רווי בחוץ העם לארץ? אז הגר"א העיר על הסתירה הזאת, ואנחנו ראינו שמה כמה דרכי יישוב. אני רק מרענן את הזיכרון שיש פה שאלה, אנחנו נראה עוד את השאלה הזאת. מתי באמת אנחנו אומרים כל המקל בארץ הלכה כמותו בחוץ על הארץ או לא? כן. כל הברכה של איסור, הרכבה בברכה של איסור, אבל בפולי הוא מודה למשנה בראש השנה. לא, הוא לא מודה. הגמרא מקשה מזה לזה. כלומר, לרבי אליעזר בן יעקב, כן, לכאורה אין הברכה והרכבה. זה לא נחשב נטייה. הוא תנא רבי אליעזר בן יעקב. כן, אבל התירוץ של הגמרא הוא לא בא להגיד... התירוץ של הגמרא... אני דיבר במקרה אחד ובמקרה שני, אבל כל אחד מסכים על המקרה השני. זה הגמרא אמרה, רבי אליעזר בן יעקב את זה לא אמר, זה בדיוק ההבנה של הראש, זה מה שמחדש הראש בו, בסדר? טוב, עכשיו, עד כאן הדברים הפשוטים. עכשיו, השאלה מתחילה, המרן אומר, רגע, זה טוב בחוץ לארץ, אבל אנחנו, כן, בחוץ בארץ ישראל, אנחנו גם קונים ענבים. אנחנו גם קונים ענבים, וגם אצלנו, הערבים, הם עושים הברכות בקרמים. אז מה קורה איתנו? ואז הבית יוסף מביא גמרא. הגמרא בגיטין, דף נ"ד עמוד ב', הגמרא מביאה מחלוקת, בעצם זה משנה, זה מתחיל ממשנה, משנה בעורלה, מחלוקת בין חכמים ורבי יוסי. מה המשנה? זה גמרא, יש לכם את הגמרא, הבאתי לכם את הגמרא. הגמרא אומרת ככה, דתנן, זה משנה, נטייה של עורלה ושל כלי הכרם שנתערבו בנטיות אחרות. דהיינו, הייתה פה נטייה של עורלה, כן? בעל הכרם לא מסוגל להגיד איפה היא, הוא לא זוכר. הרי זה לא ילקט, אסור ללקט את הפירות, ככה אומרים חכמים. רבי יוסי אומר, ואם ליקט סליחה יעלו באחד ומתיים, ובלבד שלא יתכוון ללקט. דיינו, שימו לב, מה אומרים חכמים? אסור לך ללקט, ואם ליקטת מותר. חכמים מה הם אומרים? רבי יוסי אומר, סליחה, אף המתכוון ללקט יעלו באחד ומתיים. גם אם הוא יתכוון ללקט, אז בדיעבה, אז יעלו באחד ומתיים. ומתיים. יעלו באחד ומתיים. עכשיו, כמובן היסוד הוא... רגע שנייה, היסוד, כמובן. היסוד הוא שעורלה בטלה באחד הוא... אחד ומתיים, כן? מדובר פה, על מה מדובר פה, בפשטות, כן? יש לי פה קרם שלם. בקרם הזה יש לי קצת הברכות, כן? קצת נטיות של עורלה. רוב הפרדס או רוב הקרם... אז זה הרוב, כלומר, יותר מ-200 זה של היתר. אני יודע שהשנה הכנסתי שני שתילים חדשים. והיה לי פה 1,000 שתילים.
אלא מה, ברוך השם, ברכה עצומה, גשמי ברכה, אני מזהה, אני מחפש איפה השתילים החדשים, לא מצליח לראות. כל העצים, גזע גדול. לא רואה מה חדש, מה? מה ישן? נאבדו פה הנטיות החדשות. עכשיו, אני יודע שיש לי פה יותר מאחד מ-200. אומרים חכמים, אל תיגע. אל תיגע. אבל אם לא הקשבת וליקטת, ואתה יודע שיש פה אחד מ-200, מה עדי? מותר. אבל אם אתה מתכוון ללקט, כלומר, אם ידעת שזה אסור, וידעת שיש לך פה תערובת, והלכת ואמרת, אני לא מקשיב לרבנים, לא מקשיב, במזיד, הלכת וליקטת, מה הדין בזה? לא, זה אסור. זה אסור לחכמים. לא מתבטל. כל הפירות אסורים. כל הפירות אסורים. זה דברי חכמים. רבי יוסי אומר, מותר. טוב, על מה בדיוק המחלוקת ביניהם? יש בזה מחלוקת בראשונים. מחלוקת בראשונים. אני אסביר את המחלוקת כפי הבנת הפרי חדש בספרו מים חיים. מים חיים זה פירוש של הפרי חדש על מסכת גיטין, ושם הוא מבאר את המחלוקת שאני אביא אותה עכשיו, מחלוקת בין רש"י ורמב"ם, אבל אני אסביר אותה כפי הבנת הפרי חדש, שהוא מסביר יפה את המחלוקת ביניהם. רש"י מסביר שככה, בעצם כשיש לי את הפירות על העצים, פירות על העצים, הם לא מתבטלים באחד ומאתיים. אין ביטול בדבר שהוא מחובר. דבר שהוא מחובר, ככה לקרקע, הוא דבר חשוב, ודבר חשוב אין לו שום ביטול בשום צורה שהיא. אני יכול לדבר על ביטול מתי? כשהוא מנותק, כשזה תלוש. באים חכמים ואומרים, רגע, במצב הזה עכשיו מה קורה? זה מחובר. זה מחובר, זה אסור. זה אסור. לבוא ולנתק, למה זה אסור? כי אתה מבטל איסור לכתחילה. אתה בעצם מייצר את מציאות הביטול. הדבר הזה לא היה בטל, עשית מעשה כדי לגרום לביטול. זה כאילו לקחת חזיר ושמת אותו, כן, ביותר מ-60 של היתר. ואתה אומר, לא ראיתי. מה זה לא ראית? אתה לקחת את החזיר ביד, שמת אותו באיסור. אסור לבטל איסור לכתחילה. עכשיו, אם בן אדם באמת ביטל איסור שלא ביודעין, אם הוא ליקט שלא בכוונה, מה יהיה הדין? אז באמת זה יתבטל. אסור לעשות את זה לכתחילה. הוא לא ידע, הוא לא שם לב, לא למד הלכות עורלה, כן? אז בסדר. הוא בא ושואל את הרב בדיעבד, בדיל ויעלוך. אבל אם הוא בא ושואל, ואומרים לו, אדוני, אסור לבטל איסור לכתחילה. אם היית בא ושואל אחרי מעשה, זה היה מותר. אבל לכתחילה אסור. מה הוא שומע? אחרי מעשה זה היה מותר. רגע, למה שאני זה? הלך ובכוונה. והוא אומר, הרב, זהו, זה אחרי מעשה. מה אומר לו הרב? לא. המבטל איסור לכתחילה זה אסור, ואם בן אדם מבטל איסור בכוונה לכתחילה, אז זה גם כן אסור. זה דעתם של חכמים. התערובת קיימת, אבל זה תערובת שחכמים אסרו אותה. כי אם אתה בכוונה עושה תחבולות, אז הכוונה של התלישה מה היא? מה הייתה כוונת התלישה? הרי אמרו לך אסור. אסור זה בזריעה שאתה מילה שאתה... לא, לא, לא. אז כשזה מחובר על העץ, זה אסור, לפי רש"י. רש"י אומר, דבר המחובר, אין לו ביטול עולמית. לכן, יצירת הביטול היא על ידי התלישה. התלישה היא יצירת הביטול. בסדר? אז התלישה היא יצירת הביטול, זה אסור. בדרך כלל אומרים שבבריאה יש בעיה של... אז רש"י מסביר, זה בדיוק, בשביל זה אני מסביר. רש"י מסביר שפה הדבר הזה, המחובר כטבעו, זה דבר שאין לו בטלה. אפילו באלף. אפילו באלף. אז זה אומרים חכמים.
בא רבי יוסי ואומר, תראה, אם הוא עשה במזיד, הוא עשה במזיד, בדיעבד מותר. שימו לב, בדיעבד מותר. דיינו, מה שאמר רבי יוסי, רבי יוסי אומר, אף המתכוון אל הקט, מה הכוונה? גם אם הוא התכוון אל הקט, בדיעבד זה מותר. מדוע? מדוע? כי אנחנו לא, באופן כללי, המציאות הזאת היא שבן אדם יעשה את הערובת של אורלה במחובר, זה מציאות מאוד רחוקה. כי בן אדם יודע שאם הוא עושה אורלה במחובר, לפי שיטת רש"י, אין לו בטלה עולמית. לכן, אין אדם אוסר את כרמו בשביל זריעה, בשביל נטייה אחת. בן אדם נורמלי, כן? כשהוא עושה דבר כזה, מיד כשהוא עושה נטייה חדשה, מה הוא עושה מיד הוא? הוא מסמן אותה, כי הוא לא רוצה שיהיה לו בלגן, שהוא לא יוכל לקחת את כל את כל הפירות. לכן, ודאי שהמציאות הזאת היא מציאות רחוקה, אנחנו לא החכמים לא גזרו במצב הזה. חכמים לא גוזרים על הדברים המופרכים, הרחוקים, כן? לכן, באופן כללי, למרות שאנחנו אומרים שאסור לבטל איסור לכתחילה, ושאם יש ביטל איסור לכתחילה, אנחנו אוסרים. אבל זה במציאות הרגילה. פה המציאות שבן אדם יבוא, ישים נטייה, כן? ולא יסמן אותה. וכולי, זה מציאות רחוקה, רבי יוסי אומר, בדיעבד אנחנו לא גוזרים. אז גם אם הוא מתכוון זה דיעבד? אם הוא בדיעבד, כלומר, אחרי שהוא ניתק, לא גוזרים. רבי יוסי אומר, אף המתכוון. אף המתכוון, הכוונה, גם אם הוא התכוון. אבל אסור לעשות את זה. אז זה לא בדיעבד. זה בדיעבד. אחרי שהוא ניתק, זה מותר. בדיעבד זה זין. הוא הזיד. מדובר ברשע. אני מתיר לו בדיעבד, זה בדיוק מה שמסביר רש"י. אני מתיר לו בדיעבד, כי על הדבר הזה חכמים לא גזרו, כי זה דבר שהוא רחוק. זאת אומרת שאם הוא יבוא לשאול אותנו לפני, נגידו שאסור, ודאי. כי הרי רש"י הסביר שדבר שהוא מחובר, אין לו ביטול. אז אני לא יכול לבוא להגיד לו לכתחילה בוא תנתק. כי אם אני אומר לא לכתחילה בוא תנתק, מה אני אומר לו בעצם? שמותר לבטל איסור לכתחילה. אז זה רבי יוסי לא חולק שאסור לבטל איסור לכתחילה. כל המחלוקת בין רבנן ורבי יוסי, זה אם אני גוזר מה? על המזיד. כן, הבדיעבד. זה לפי שיטת רש. שאלה? כשאומרים אין לבטל איסור לכתחילה. זה קנס? לא, אין לבטל איסור לכתחילה, זה לא קנס. כשלעצמו זה דין. זה נקרא, אין לבטל איסור לכתחילה, זה הרגשה של יהודי נורמלי. כן? ברור שכשהתורה אמרה שאם היה ביטול מותר לך, אין הכוונה שאתה לוקח את האיסור ומבטל אותו בידיים. אתה שואל, האם האיסור לבטל איסור לכתחילה הוא דאורייתא או דרבנן? אם יש איסור לבטל, ואכלתי בכל זאת. עוד פעם, אני מדבר, יש פה שני דברים. האיסור לבטל, איסור לכתחילה, זה איסור עצמי, סברה פשוטה. נחלקו בזה הראשונים, זה דאורייתא או דרבנן. אבל זה סברה פשוטה. עכשיו יש לנו דין שני. הבן אדם, הוא לא הקשיב. והוא ביטל את האיסור לכתחילה. מה הדין דיעבד? בדין, באורלה, מחלוקת רבנן ורבי יוסי. ככה הסביר רש"י. בסדר? הוא לא הקשיב. אבל זה שאסור לעשות משהו לכתחילה, זה לא אומר שבדיעבד זה לא תופס. כן? למשל, אתן לך דוגמה. אסור לכהן להתחתן עם גרושה, נכון? ומה קורה אם הוא יתחתן איתה? לא יקיים. הוא חייב להוציא אותה. אבל החתונה היא חתונה. זה תקף. זה לא בטל. אתה מבין? אז אם בן אדם ביטל, זה מציאות, עכשיו הוא ביטל. אז אפשר לומר, אנחנו קונסים אותו. למה עברת לאיסור לבטל איסור? לכתחילה. זה הם אומרים חכמים. רבי יוסי אומר, לא קונסים אותו. למה? כי הסיפור הזה הוא סיפור רחוק. זה דעת
רש"י. כן. זה בעצם אפשר להסביר את זה לכל, לא, בלי קשר לעולם, לכל האיסורים, המחלוקת שלהם, או יש משהו מיוחד עכשיו בעולם? זה, לא, משהו מיוחד בעולם שזה בגלל שהסיפור של עולה הוא דבר רחוק מאוד, שבן אדם בעצם יסכן את כל הקרם שלו, לכן חכמים בעצם לא הכניסו את זה בכללים. חכמים, כאילו לפי רבי יוסי? לפי רבי יוסי, כן. אבל זאת אומרת, אל תלמד מפה לכל, לשאר האיסורים. ייתכן בהחלט שרבי יוסי יגיד שבשאר האיסורים, מי שביטל איסור לכתחילה במזיד, קונסים אותו. טוב, עכשיו, זה דעת רש"י. הרמב״ם לא בייר את הגמרא ככה. הרמב״ם, ככה מסביר הפרי חדש, הוא הסביר ש גם פירות על העץ, כעיקרון, הם מתבטלים. אם יש לי עץ אחד של אורלה, וכנגדו אלף עצים של היתר, למה שזה לא יתבטל? אלא מה? אנחנו לא רוצים תרגילים. שבן אדם יגיד, נאבד לי עץ. אז מה נגיד לו? אדוני, תחפש אותו. וזה בעצם מה שאומרים חכמים. אדוני, בסדר גמור, נאבד לך עץ, כשתמצא אותו, נוכל להתיר לך את הפירות. בינתיים אתה לא נוגע. טוב, הוא לא שאל, הוא ליקט את הכל, מה הדין? זה עבד בסדר. בא רבי יוסי ואומר, תשמע, הוא יכול ללקט לך תחילה. אם הוא אומר לנו שהוא איבד את העץ, למה שלא? נאמין לו. מה אכפת לו בשביל עץ אחד? אז ברור שאם הוא אומר שהוא איבד את העץ, הוא לא מוצא אותו, אנחנו לא חושדים בו שהוא עושה בכוונה. וממילא, מותר לכתחילה ללקט את הפירות. דיינו, שימו לב. לכולם, גם לרבי יוסי וגם לרבנן, מצד האמת, הפירות האלה הם כבר בטלים. נחלקו, האם אנחנו עושים לו, מעצבנים אותו, ואומרים לו, תחפש. וכל עוד שאתה לא מחפש, אנחנו לא מתאים לך את הפירות, או שאומרים לו, תחפש, ואם לא מצאת, אז בסדר, סומכים עליך שאתה יהודי, יהודי טוב, כן. למה חכמים עושים את זה? מה? למה חכמים לא יעשו את זה על חזיר בתוך איזה שמשבר אותה עושה את זה אמיתי ככה? זה כבר בטל פה. לא. מדובר פה, זה כבר בטל. אם זה בטל, לא מצאים שחכמים עוד פעם רבותיי, תקשיבו טוב, זה בטל, זה לא קבוע, זה בטל. אם זה בטל, לא מצאים שחכמים יגידו בדבר שבטל, תחפש אותו. כן. אם זה חזיר שנפל לתוך סיר, כן. וזה בטל ב-60, נכון. אתה חייב לחפש אותו. קודם כל, ודאי שאם אני רואה אותו, אני צריך להוציא אותו. לא, אתה לא רואה אותו. אני לא רואה אותו. אז ודאי שהסברה הפשוטה היא, שבן אדם אומרים לו, יש לך חזיר פה, מה הוא יעשה? יחפש. הנה הכי נמי. מה? אם הוא לא מזהה. הנה הכי נמי. אם הוא לא מזהה, הוא לא מזהה, אז גם פה. אבל חכמים אומרים, תשמע, מה זה אתה לא מוצא את הנטייה? תחפש כמו שצריך. ככה זה גם בכל שעה יסורים? מה? הנה חינמי, זה סברה פשוטה שצריך לחפש, כן? רק שחכמים פה הם הולכים, אומרים, תחפש כמו שצריך. ורבי יוסי אומר, אנחנו סומכים עליך שחיפשת, לא מצאת, לא מצאת. טוב, בסדר? שימו לב, לפי הרמב״ם מה יוצא? יש מחלוקת בעצם בין רש"י והרמב״ם לגבי הדין של, לגבי דברי רבי יוסי. האם מותר לי, לפי רש"י, אסור לכתחילה לבוא וללקט פירות. לפי הרמב״ם, מותר לכתחילה לבוא וללקט פירות. שימו לב, הבית יוסף בבדק הבית אומר, הוא מביא את הגמרא בגיטין, הזאתי, ואומר הלכה כרבי יוסי. והרמב״ם פסק הלכה כרבי יוסי שמותר לתלוש את הפירות, ולכן מותר לנו בארץ ישראל ללכת לקרמים של הגויים ולתלוש מהם פירות, כי אנחנו משערים שמה? שבוודאי יש שמה יותר מאחד מ-200, כן? זה נימוק אחד. ונימוק שני, בדרך כלל באמת הפירות של 3 שנים של עורלה הם קטנים, הם מצומקים. בדרך כלל, מן הסתם, כשהבן אדם יבוא ללקט את זה, הוא לא ילקט, כי יגיד, לא, זה לא שווה. כן? אבל בכל מקרה, יש לנו אחד מ-200. זה מה שפוסק הרמב״ם.
בית יוסף. לכן אומר הבית יוסף, בארץ ישראל גם כן, אין לנו בעיה, יש לנו ביטול באחד ב-200. ויש לנו גם את הנימוק שהפירות הם בושים. אז למה רק רבים של יהודים? מה? למה רק רבים של גויים? גם של יהודים. מה זאת אומרת? הוא מודל רק רבים של גויים בבית הבית. נכון. למה לא רבים של יהודים? כי הוא מדבר על מציאות, שזה מדובר על גויים פה. אבל אין הכי נמי גם יש יהודים? כן, אין הבדל מהותי בדין הזה בין יהודי וגוי. אבל אנחנו נראה איפה יש הבדל מהותי. עד כאן רבותיי, שימו לב, על מה מדבר הבית יוסף? תבינו על מה הוא מדבר. הוא מדבר על זה שאני הולך לכרם של הגוי וכותף ממנו את הענבים. כן? מן הסתם, אצל היהודי לא תהיה מציאות כזאת, כי היהודי מן הסתם מסמן את האורלה שלו. כן? איפה יש לי שאלה? אצל הגוי, הוא לא מסמן. טוב, האם אנחנו יכולים ללמוד מזה לשאלה הבאה? אני הולך אצל בסטה בשוק, שואל אותו, איפה התעודה? תעודה? מה זה תעודה? תעודה, נייר, צא, רבנים. רבנים לא מכיר. מאיפה הפירות? לא יודע. האם אני צריך לשוש לפירות עולה או לא? כן, עכשיו שימו לב, המציאות בשוק בצורה ברורה שיש יותר מאחד מ-200, פחות מאחד מ-200, כלומר יש אחד מ-200 זה חצי אחוז, יש יותר מחצי אחוז פירות עולה בשוק. זה המציאות. יש יותר. כי היום, למה? סיבה פשוטה. היום, עם הדשנים שנותנים, ועם השיטות הטובות של הברכה והרכבה וכו', אז מה יוצא? יוצא שכבר בשנה הראשונה ובשנייה, תלוי בזה, ובהרכבות במיוחד, ובברכות, אתה מקבל פירות מאוד יפים, אפשר לשווק אותם. אז מה שאמר רבית יוסף שבזמנו פירות תורלה לא מצויים בשוק? היום זה מצוי ועוד איך מצוי. והשאלה, מה עושים? אחד מ-200 אין לנו, פירות מצומקים אין לנו. שני הנימוקים של הבית יוסף לא קיימים. האם יש לנו דרך היתר? אז כדי להסביר את הדברים, אנחנו חייבים להיכנס יותר לעומק במושגים אחרים. המושג הבא שאנחנו נלמד זה המושג של הלך אחר הרוב. ואני אסביר. בינתיים, על מה דיברנו? וצריכים לשים לב שהבדק הבית, הוא דיבר על מציאות מאוד מאוד מסוימת, וזה לא המציאות בכלל שאני מדבר עליה עכשיו. יש פה משהו מטעה, כי לכאורה בדק הבית מבינים שהוא מדבר על המציאות הנפוצה, שאתה קונה בשוק, אבל זה לא נכון, הוא לא מדבר על הקונה בשוק בכלל. הוא מדבר שאני הולך לכרם של הגוי ולוקח מהכרם של הגוי. מה הדין שלוקח בשוק? על זה הוא לא דיבר. האם יש הבדל בין הדברים? התשובה היא חד משמעית, כן, ואני אסביר. יש מושג בהלכה שנקרא ביטול ברוב. מה זה ביטול ברוב? הכוונה שאני לוקח פרי של אורלה ועוד תפוח של אורלה ועוד שני תפוחים של היתר. מה הדין תפוח של אורלה ושני תפוחים של היתר, רבותיי? מן התורה זה בטל, כי מן התורה אני הולך לפי הרוב, אבל מדי רבנן, אחד מ-200. זה ביטול ברוב. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, מישהו הביא לי תפוח, הוא הביא לי תפוח. ואני שואל אותו, מניין לך תפוח? לא יודע. האם אני יכול לדבר פה על ביטול? אין פה ביטול. ביטול זה אומר שהמציאות שלפניי, יש פה תערובת. ואני יודע לתערובת שלפניי. זה נקרא רובה דאיתא קמן. כלומר, הרוב הוא נמצא לפניי. דהיינו לפניי, יש לי רוב, יש לי מיעוט, דהיינו יש לי תערובת. רובה דאיתא קמן. זה מה שדיברנו פה במציאות של רבי יוסי וחכמים. אבל יש רובה דלייתא קמן. מה זה רובה דלייתא קמן? ניתן את הדוגמה המציאותית. רוב בהמות כשרות הן. מה זה אומר רוב בהמות כשרות הן? אני הולך וחולב פרה. יש לי חלב. רגע, אולי הפרה הזאת תטרפה.
רוב בהמות כשרותן. זה מדין ביטול ברוב. לא, אין לי פה תערובת לפניי. יש לי פה לפניי רק פרה אחת. רק אני אומר, הפרה האחת, כן, יש רוב שהוא לא נמצא לפניי, אבל הוא נמצא איפה? בעולם. ומי שבא לפניי הוא נציג של מה? של הרוב שבא בעולם. רובה דלטה כמן. טוב, השאלה היא, דיברנו עד עכשיו שעורלה בטלה באחד ומתיים. על איזה רוב דיברנו? ברובה דאיתה כמן. מה הדין ברובה דלטה כמן? למשל, כשאני הולך לשוק, אני הולך לשוק ואני קונה תפוח, אני, אין לי תערובת לפניי. השאלה שלי זה, האם התפוח הזה הוא בא מאורלה, או שהוא בא שלא מאורלה. ודאי שרוב התפוחים בשוק הם לא מאורלה. והשאלה שיהיה לתפוח שלפניי, האם הוא בא מאורלה או לא? השאלה אולי זה המתגל, לא. מאיפה אתה לוקח את המתגל? אם אתה בודק למול השוק או למול השדה שהוא מגיע ממנו. זה לא משנה. עכשיו, מה שלפניי זה התפוח הזה. אין לי לפניי את כל השדה. יש לי תפוח אחד. אני שואל, מאיפה בא התפוח? מהרוב או מהמיעוט? האם בזה אני צריך 200 או לא? כלומר, מצאנו שאני צריך אחד מ-200 ברובה דאיתה כמן, בתערובת. מה הדין ברובה דאיתה כמן? דהיינו, בהלך אחר הרוב. שימו לב, יש ביטול ברוב. ביטול ברוב זה אומר שמה? האיסור מתבטל בהיתר, ויש הלך אחר רוב, אין פה ביטול. השאלה מה? האם אני אומר מה שלפניי בא מהרוב, או שהוא בא מהמיעוט? זה בדיוק, זה היסוג של כל דה פריש. בסדר? כל דה פריש מרובה פריש. כן? עכשיו, האם אני אומר בעצם כל דה פריש, אני אומר כל דבר שפורש הוא בא מהרוב, ובעצם זה בסדר, או שאני אומר, גם פה אני צריך אחד מ-200. לא, מבסתי זה תערובת ביטל כמן. לא, זה ביטל, זה רוב. יש לך פה בסתי של תפוחים. כן, גם יש לי פה 4 טון של תפוחים, נכון? אני לא יודע מאיזה פרדס הם באים. אני לא יודע, אולי זה בא מפרדס של היתר לגמרי, אולי זה בא מפרדס של איסור לגמרי. אולי יש פה תערובת לפניי, אני לא יודע. מה שאני יודע, שרוב הפירות בעולם הם לא עורלה. ואני דן על הפירות שלפניי. יש קרם שעכשיו לפניי יש בו אורלה. אני לא יודע איפה הוא, אבל אני יודע בוודאות שיש בו אורלה. אז אני אוסף את כל הפירות. מה השאלה שלי? יש פה נטייה של איסור, 1,000 נטיות של היתר, ביטול ב-200. כן, ביטול ב-200. בבסטה, אני לא יודע, אולי בכלל הכל מגיע מפרדס של יהודי ירא שמיים. זה של המוכר אין תעודה, זה לא אומר שהוא לא קנה מבן אדם, בסדר. טוב, אז עכשיו השאלה, האם אנחנו אומרים, הלך הרוב או לא, בעולה, כן. לא הבנתי למה המקרה של הבית יוסף הוא שונה מהשוק, אם הגוי מוביל לך החוצה, למה זה לא כמו שוק? כי הגוי, לא מדובר שהגוי מביא לך החוצה, כמו שאתה שם לב, בשביל זה פתחתי את כל הסוגיה, כי לא מדובר שהגוי מביא לי את החוצה. הוא מדבר שאני, הוא אומר, אנחנו פוסקים כמו רבי יוסי. עכשיו, על מה דיבר רבי יוסי? שאתה הולך ומלקט לך תחילה. דהיינו, לא מדובר שאני הולך לפי רוב פה, מדובר שליקטתי את השדה. ויש פה ביטול, ואומר רבי יוסי, מותר לך לבטל, מותר. בסדר? האם יש שיעור ברובה דלת הקמן? מה? אז השאלה היא, האם יש שיעור ברובה דלת הקמן באורלה? באופן כללי, רובה דלת הקמן זה... לפי רוב כללי, רוב בהמות כשרות, אין 51%, זה מספיק לי. האם בעורלה אני צריך יותר? זאת השאלה. אומר אחי קרלב, כן. אומר אחי קרלב, גם בעורלה יש מושג של הלך אחר הרוב. מה שאמרנו אחד מ-200 זה בביטול ברוב, זה לא בהלך אחר הרוב. ולכן, אומר אחי קרלב, אם אתה הולך לשוק, מביאים לך ואתה קונה פרי, היות ורוב הפירות בשוק הם לא עורלה, אז הפרי הזה הוא בחזקת כשר. וכך הוא מוכיח מדברי הרדב"ז, מדברי המבית, מהמהרשד"ם ועוד פוסקים. לא חושב בתרומות ומעשרות. מה? לא חושב בתרומות ומעשרות. אתה שואל אם יש את אותו הדין בתרומות ומעשרות? אותו הדין.
תראו, בתרומות ומעשרות יותר קל, כי אני יכול לתקן. אז זה, אבל בעיה שאורלה אין לה תיקון. בסדר? אז לכן בתרומות ומעשרות זה דמי, מבחינתנו זה דמי. תתקן, מה הבעיה? רשד"ם, רדב"ז ומבט. הכי קרלה הרב חזן. כן, היה מגדולי ירושלים. עכשיו... ודאי, רובה דלת הקמן יותר קל מאשר רובה דלת הקמן. כן, כן, זה ודאי. כשהוא אומר לפי פירות השוק, זה מאותו מין ספציפית, או זה בכלל? לא, אותו מין. אני יודע שבמין הזה יש רובה, אבל אין היום, זה המציאות. כן. העניין של ביטול במתאים זה דין מן התורה? לא, זה דרבנן. זה דרבנן. זה חומרה בדיני עורלה. כן, בעורלה וכיליים. ואפשר להגיד שהרוב דין הקמן פה, זה כולל את כל העולם, שחורת הארץ ישראל, אבל אולי באפריקה הם לא מתפתחים כמונו? אנחנו שואלים פה, מאיפה שיכולים להגיע הפירות, לא מאיפה שזה לא מגיע. מאיפה שיכולים להגיע הפירות, כן? שאלה מציאותית. מאיפה אתה לוקח? שאלה מציאותית. הרוב הפירות שבארץ פה, מאיפה הם מגיעים? אז אם יש יבוא, אין בעיה, אז לפי גם היבוא נכניס אותו, אין שום בעיה. בסדר? עכשיו, אז כך אומר הכי קרי לב. הרב עובדיה אומר, בשו"ת יביע אומר חלק ו' סימן כ' ד', הוא אומר, תראה, אני לא יודע למה, אבל לכאורה זה פשט שולחן ערוך. אני לא מבין למה הכי קרי לב לא הביא את זה, אומר. פשט שולחן ערוך. הרי מה כתוב בשולחן ערוך אצלנו? ויש למצוא יותר גם לבני ארץ ישראל, ביין של כרמי עובדי כוכבים, משום דרובה דקפנים לעבור לנינו. שימו לב, מה הוא לא אמר? מים, אחד הוא... 200. אומר הרב עובדיה, בשולחן ערוך הוא מדבר על ה... לרוב. על הרוב. עכשיו, הרב עובדיה לא נכנס להסבר, אבל אני אסביר בצורה מאוד פשוטה. דהיינו, הבדק הבית דיבר על... על רובה דה... איתה כמן, והוא אמר, דע לך, גם אם אתה נכנס לפרדס של הגוי, ואתה יודע שיש שם אורלה, רק כשאתה יודע שזה פחות מאחד מ-200, מותר לך ללקט את כל הפרדס, אין בעיה. לך תחילה, רובה דה איתה כמן, אין בעיה. עכשיו, השאלה באמת המציאותית הלכה למעשה זה מה? לא שאני נכנס לפרדס של הגוי ואני אוסף את הכל, אלא שאני הולך לשוק. ועל זה הוא מדבר בשולחן ערוך. ועל מה זה הוא אומר? יש חוב, זה בסדר גמור. זה יש חוב, זה בסדר גמור. השולחן ערוך זה אחרי בדק הבית? או זה לא משנה. לא, אני שואל... זה לחלק לפני, חלק אחרי. בסדר? תלוי לאיזה חוסקים. כן. עכשיו, אין לזה נפקא מינה. איפה אמרת מי אני אומר עוד פעם? חלק ו' סימן כ' ד'. לדין, הוא הזכיר בבית יוסף, נכון. הוא הזכיר רק בבדק הבית, נכון. ועכשיו לפי הדבר הזה, זה, יש לנו שני דינים, נכון. בבדק הבית, זה חודש בחרור, נכון. כדי שני הם לא מופיעים בבית יוסף. נכון. זה מה שיוצא. הנה הכי נעלי. יפה. עכשיו, ואל תתמה על המראה, זה דברים פשוטים. כן, זאת אומרת, אמנם אני מבין שבשביכם זה פה מושגים חדשים, אבל זה דברים פשוטים. בדיוק שולחים על החכה הרוב. כן, אני מביא את המקורות כי צריך להביא את המקורות. אבל אם אתם תסתכלו במעמיד וברדב"ז וזה, אבל זה בכלל לא שאלה, לא מבין מה השאלה בכלל. ברור שולחים אחר הרוב. כן? ברור שכל הדינים במשניות של אחד מ-100 ואחד מ-200, זה בביטול ברוב, זה לא בהלך אחר. הרוב, כן? רק, אבל זה, אבל לכן זה לא קשה שהשולחן ערוך פוסק ככה, כי זה פשוט. אין גם מי שחולק על זה. למה זה פשוט כל כך הרוב? מה? הלכה... הביטול ברוב שמופיע, הרי הביטול של אחד ממאה, כן? הוא, וכמו הדין של אחד בשישים, וכיוצא בזה, כל הדברים האלה זה תמיד בתערובת שלפניי. אם זה לא תערובת לפניי, תמיד אני הולך אחר הרוב. מה? מה הסברה? מה זאת אומרת? זה דין תורה. חכמים לא החמירו אלא בתערובת שלפניי. הסיבה היא פשוטה. כשיש תערובת לפניי, יש לי ודאי איסור לפניי. אז אם יש לי ודאי איסור לפניי, באו חכמים ואמרו, מה, אתה אוכל אחד מתוך שלושה? טוב, אחד ב-60, אחד ב-100, אחד ב-200. כן? אבל ברובה דלתא קמן, כן? אין לי איסור לפניי. הפוך, אני אומר, מה שיש לפניי, מאיפה זה בא?
זה מרבה מהרוב. אה, זה בגלל שזה ספק בתאור, זה ספק בגוף? זה, אתה יכול להגיד את זה ככה, כן. אבל זה לא, זה, זה לא ספק, זה רוב. זה לא ספק, זה רוב. טוב. אבל אם זה לא מסתדר עם הפשט של השולחן ערוך, כי אז הוא צריך לכתוב סעיף כזה ארוך. הוא היה אומר, הוא מדבר בחצי הראשון של הסעיף, לכאורה על מציאות, שאתה כן קונה מתוך... מתוך הקרק, כמו עובר ועובר לזה, זה לא סביר משהו. תראה, אני אגיד לך את האמת, זה לא משנה. גם אם לא תגיד את זה בשולחן ערוך, הדין אמת. בסדר? אז אתה מבין כאילו מה שאני אומר? הדין אמת. אתה יכול להגיד, לכאורה זה גם פשט לשון השולחן ערוך. אתה יכול להגיד, השולחן ערוך לא דיבר על זה בבדק הבית, לא, כשהוא אומר פה רוב, הוא מכוון אחד מ-200. בסדר. החצי הראשון של השולחן ערוך מדבר במציאות שאתה קונה בתוך הקרק, אחד ממאתיים, ברובה דלת הקמן, כן, על פי רוב. אבל אם ככה, לא היה לנו מה לדבר בשיעור. אתה מבין? אז עכשיו, אז הוא השאיר לנו משהו, שאין לנו מה לדבר בשיעור. כן? אז, הרי זה כך דרכה של תורה שבעל פה. אם הכל היה ברור מראש, כן? אז למה היו צריכים לכתוב את הגמרא ואת הראשונים ואת האחרונים? אז יש לנו לימוד. אבל הדין הוא ברור, בסדר? הדין הוא ברור. כמו שאמרתי, זה חקרי לב, זה מקובל על הפוסקים. עכשיו, רבותיי, שימו לב, עדיין יש עוד שאלה. וזה, אני צריך להכניס עכשיו עוד מושג חדש בדיני תערובות, וזה המושג של קבוע. מה זה המושג של קבוע? אנחנו אמרנו שהלך אחר, יש לנו ביטול ברוב, ויש לנו הלך אחר הרוב. אבל יש לנו עוד מושג שנקרא קבוע. מה זה קבוע? הלך אחר הרוב, יש לי במדינה 9 חנויות מוכרות בשר כשר. חנות אחת מוכרת בשר טרף. ואני הולך בשוק ומוצא חתיכת בשר. מה אני אומר? הלך אחר הרוב. רוב החנויות במדינה הן כשרות, לכן בשר שמצאתי ברחוב, מסתם הוא בא מהרוב, הלך אחר הרוב, כל דה פריש מרובה פריש, כל מה שפורש הוא פורש מהרוב, והחתיכה הזאת היא מותרת. אבל אנחנו לומדים מפסוקים שאם זה לא המציאות, אלא המציאות היא אחרת. אני, כן, הייתי קצת אפוף, לא ישנתי טוב בלילה, ואשתי אמרה לי על הבוקר, לך תביא לי איזה חתיכת בשר. ברחוב שלי יש 9 חנויות מוכרות כשר, אחת מוכרת טרף. נכנסתי לאיזה חנות, חוזר הביתה עם חתיכת הבשר. והאישה שואלת, וואו, בשר, מה זה אדום? אף פעם לא הבאת לי בשר כזה, איפה קנית אותו? ואז אני מסתכל ואני אומר, רגע, באמת, איפה קניתי אותו? וואלה, לא זוכר. לא זוכר. מה הדין בזה? את הבשר, איפה לקחתי אותו? במקום שבו הוא היה ניכר אם הוא היה מותר או שהיה אסור. דהיינו, אם הייתי מתעורר על השאלה מה זה הבשר הזה בחנות, אז לא הייתה שאלה, הייתי מסתכל ענה ועינה, רואים יש תעודת כשרות או תעודת טרף. אז הייתי יודע, זה כשר או זה? לא כשר. לקחתי את הבשר איפה? ממקום הקביעות. התורה גזרה שאם אני לוקח ממקום הקביעות, לעולם הדבר הזה נחשב לספק. כל קבוע
כל פעם שיש קביעות, כמחצה על מחצה דמי. זה לא נחשב רוב, זה נחשב ספק. מה נחשב פה קביעות? בחנות של הבשר. בסדר? חנות הבשר. בסדר? אז עוד פעם, אם אני לוקח, אם אני מוצא בשר ברחוב מהדין, הלך אחר הרוב. אם הלכתי לחנות ולקחתי משם בשר מהדין, ספק. ספק. כל קבוע כמחצה על מחצה. טוב. עכשיו שימו לב. הדברים ברורים? כן? זה גמרא בכתובות, דף ט"ו. למרות שיש את הצד ברחוב, ברור שהוא בא מאיזה חנות? ברור. אבל זה דין באדם בעצם. זה דין באדם, כן. איפה התעורר הספק? האם הספק התעורר? האם בעצם הספק נוצר במקום הגביעות, או שהספק נוצר שלא במקום הגביעות? אם הוא נוצר שלא במקום הגביעות, כן, הלך אחר הרוב. אם הוא נוצר במקום הגביעות, אז הדין הוא כל קבוע כמחצה על מחצה דמי. אני לא אכנס לסברה בדבר הזה, אבל באופן כללי גזרת הכתוב. בואו נסתפק בזה לעת עתה. זה נחשב כספק שקול, למרות שמבחינה סטטיסטית ודאי שיש 90%, בסדר? אבל להלכה, על הספק הזה התורה אמרה לא. דיברנו כבר שגם 90% זה ספק, נכון? רק השאלה היא, מה התורה אומרת לי לעשות? אז באופן כללי, כשיש הלך אחר הרוב, התורה אומרת לי למרות הספק, אתה מכריע את הספק על פי ה... רוב. פה התורה אומרת לי, הספק הזה אתה לא מכריע אותו. אתה לא מכריע אותו. הספק הזה הוא נחשב ספק למרות שיש 90% שזה בסדר. כל קבוע כמרצה על מרצה. טוב. יהיה נפקא מינה בזה. עכשיו לענייננו. לענייננו. אם גוי, אם אני מגיע לבסטה, ואני שואל אותו, מה זה? איזה פירות מסילנו וזה. טוב, אני שומע שהבן אדם הוא לא יהודי, הוא גוי. אז כשגוי מביא לי פירות, זה כאילו מצאתי אותם ברחוב. זה כאילו מצאתי אותם ברחוב, מה אני אומר? מה? כשהגוי מביא לי את הפירות, זה כאילו מצאתי אותם ברחוב. כי הספק לא נולד במקום הגביעות, כי לגוי אין הלכות. לכן אצלו אין ספקות, אין שאלות. בסדר? כשהוא נכנס לחנות, הוא לא שואל מאיפה הוא קונה הוא. לכן, אם גוי מביא לי בשר, חוץ מהבעיה של בשר שנתעלם מן העין, אבל אם גוי מביא לי בשר, מבחינתי זה כל דה... כל דה פריש. זה כאילו מצאתי את זה ברחוב. לכן, שימו לב, אם אני הולך לשוק בתקופת הבית יוסף, מי מוכר בשוק? גויים. אני מגיע לשוק, מביט, רדבס, כולם מדברים על מה? שאני הולך לשוק וקונה מהגויים. אז אני קונה מהגוי, מה קורה? יהיה מותר. יהיה מותר, למה? כל דה פריש מרובה פריש. אבל בדורנו יש לנו משהו חדש. אתה מגיע לשוק, בתקופת הבית יוסף אתה מגיע לשוק, יש יהודי, אתה שואל אותו, מה אתה אומר על אורלה? מה, אתה מעליב אותי? אורלה, אני אצלי אורלה. חס ושלום, ברור. יש לו תעודה, כל מה שאתה רוצה. היום אתה מגיע לשוק ולפעמים יש לך זה יהודי, באמת יהודי, מעול, כמו שצריך. אתה שואל אותו, מה אורלה? הוא אומר, מה זה אורלה? אורלה, עשיתי ברית מילה, מה אורלה? לא, עשיתי ברית מילה. לא, אורלה בפירות. לא יודע, לא מבין כלום. רגע, זה יהודי פה. כשהוא לקח מהשדה, מאיפה הוא לקח? מהקביעות. הוא לקח ממקום הקבוע. אז מה זה עוזר עכשיו ש-90% מהפרדסים הם בסדר? הרי הוא לקח את הפירות ממקום הגביעות. ואז, למרות שרוב הפירות בשוק הם בסדר, מה זה עוזר? הרי כשאני בא וקונה מהיהודי, אני קונה ממישהו שאצלו, איך זה נידון? ספק השקול. ומה הדין ספק עורלה בארץ ישראל? לחומרה. ואז יהיה אסור לי לקחת את הפירות. מדין? קבוע. זאת השאלה ששאלו האחרוני זמננו. מה עושים היום עם דיני אורלה? זהו, זה מה שאני לא מבין. הוא מסתבך, לא אתה. יפה.
התוספות, אני אסביר עכשיו בדיוק מה השאלה, הנקודה מתחילה שהתוספות כותב במפורש, כן? שמהרגע שיהודי לקח ואצלו נוצר הספק, אז הספק נשאר, סיימנו. על הבשר הזה, מה הדין? מה ההחשב של הבשר הזה? ספק קבוע. גם אם יקנו, סיימנו. זה ההחשב של הבשר הזה, ספק קבוע. תוספות? לא, תוספות זה פסחים דף יוד. יש אותה סוגיה, הסוגיה של קבוע מופיע בהמון מקומות בש"ס, הוא מופיע בכתובות בתדע, וגם בחולין, וגם בפסחים דף יוד, שם זה לגבי עכבר, שהלך ולקח ממצבורים של חמץ ומצה, ואז נכנס לבית, עושה לך בלגן, כן? עכברי רשיה, כן. אז דברי קשה, שבסופו של דבר המסקנה היא שיותר קל לקנות מגויים ושם יהודים, בגלל אורלם. הנה חינמי. כן? הנה חינמי. עכשיו, יש דברים כאלה. אז זאת השאלה. אז איך מתמודדים עם השאלה הזאת? אנחנו עושים בזה כמה דרכים, ואני אזכיר שני פוסקים חשובים בעניין הזה שדנו בזה, תשובתו של הרב עובדיה ותשובתו של הרב מנחת שלמה, הרב שלמה זלמן אוירבך. הרב עובדיה תקף את הנקודה הזאת משלוש ספקות. הוא אומר, יש לי פה שלוש ספקות. אומנם, כמו שאמרנו, תוספות אומר שמהרגע שיהודי אצלו הוא לקח מהקבוע, זה קיבל עכשיו הכשר של ספק וסיימנו. אבל אומר עובדיה, מצאתי רשב"א. רשב"א בתורת הבית, כן? זה, תורת הבית זה ספר של הרשב"א. הרשב"א בספר תורת הבית חולק על התוספות. הוא אומר שאם יהודי לקח, אומנם אצלו זה קבוע והוא אסור, אבל בשביל יהודי אחר, זה נחשב פריש. ככה נוקט הרשב"א. ואז יש לנו מחלוקת רשב"א ותוספות. אני מוסיף את זה, אומר הרב עובדיה, את המשנה למלך. או, אתם זוכרים את המשנה למלך? שמה שהוא אומר, שבארץ היום זה דרבנן, אז הספק עורלה. כי זה קבוע, זה דרבנן. ואני מוסיף עוד ספק. יש, כן, הרב עובדיה. אני מוסיף עוד ספק, שלוש ספקות. אני מוסיף עוד ספק, אמר הרב עובדיה, יש חלקים ממדינת ישראל שמצד מזוות התלויות בארץ, הם לא באמת חלק ממזוות מארץ ישראל. והמקומות האלה הם בוודאי כדין חוץ על הארץ לעניין דין ספק עורלה. למשל, לפי שיטתו, הנגב הדרומי. הנגב הדרומי, בעזרת השם אנחנו נעסוק בזה יותר מאוחר, אבל זה לא חלק מארץ ישראל, לחלק גדול מהשיטות, זה לא חלק מארץ ישראל לעניין מזוות התלויות בארץ. מה שנקרא, לפעמים משווקים לך, מהערבה הדרומית, כלומר, זה הכשר גמור, זה טורקיה, כן? עכשיו, אז הוא מצרף שלוש ספקות, ואז בעצם יש לנו פירות שמגיעים, אולי הפירות האלה בכלל הגיעו מהערבה הדרומית, שזה בכלל זה חוצה לארץ. אולי הם הגיעו מיהודה ושומרון, שזה המקום הכי משובח מבחינת מזוות התלויות בארץ, אבל מה? יש משנה למלך. ואם אתה לא פוסק כמו המשנה למלך, יש לנו את הרשב"א. ספק, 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 אה? יבוא על מקומו בשלום. זה דעת הרב עובדיה. יביע אומר שמה, איפה שציטטתי. המנחת שלמה, הוא הולך בכיוון אחר. המנחת שלמה אומר, דע לך, לדעתי, כן, יהודי שאינו שומר תורה ומצוות, הוא כמו גוי. מה הכוונה? בגוי, אנחנו אומרים שאצלו, מתי מתעוררת השאלה? רק כשהיהודי לוקח. רק כשהיהודי לוקח. בעצם הוא לא שואל שאלות, היהודי מתחיל את השאלה, מה קרה, מאיפה לקחת? כן? אומר, היהודי הזה שהוא לא שומר תורה ומצוות, הוא כמו גוי. למה הוא כמו גוי? כי גם אם אני אשאל אותו מאיפה לקחת, והוא יגיד לי, אני מבטיח לך לקחתי משם, הוא לא נאמן עליי. הוא לא נאמן באיסורים. היות והוא לא נאמן באיסורים, אז בעצם, גם אם הוא אומר לי מאיפה הוא לקח, הוא לא נאמן. אז כל השאלה מתחילה איפה? אצלי. כי אני לא יכול לברר אצלו מה קרה. לכן גם אם הוא לקח מהקבוע, אצלי זה ודאי נחשב כפריש. אם היה יהודי שומר תורה ומצוות, ואני שואל אותו מאיפה לקחת, והוא אומר לי, והוא נאמן, והוא אומר לי, תשמע, לא יודע. אני אומר, ריבונו של עולם, זה אסור, זה קבוע. הוא אומר, וואי, קבוע. עכשיו, היות וזה אצלו, והוא מתעורר, הוא נותן את השטמפל. מה, איזה שטמפל? אסור.
אבל היהודי שלא שומע תורה ומצוות, הוא לא שואל שאלות. כן? וכשאני שואל אותו שאלות, הוא לא נאמן. אז הוא לא יודע, הוא לא נאמן. הוא לא נאמן. ממילא השאלה מתחילה רק אצלי. ככה כותב מנחת שלמה, ובאמת היסוד של הדברים האלה נמצאים גם בחזון איש. איפה זה נמצא? זה מנחת שלמה, סימן עין א', אות י' ב', והחזון איש, סימן למד זין, אות י' ד'. בסדר? וזה בעצם, ואז לכן למעשה, גם מנחת שלמה, גם החזון איש, גם הרב עובדיה, מתירים לקחת פירות מישראל. אבל שימו לב, שימו לב, אומר הרב מנחת שלמה, עם כל זאת, זה אם לקחת את הפירות. אבל לקנות לך תחילה זה בעייתי. למה? כי בעצם יכול להיות שזה אורלה, ואז בעצם אתה נותן ליהודי דמים, כסף של אורלה. ואסור ליהודי לקבל הנאה מאורלה. אבל מי אמר שזה נתפס על זה? רגע, שנייה. מה? מי אמר שזה נתפס על זה? אצלו, נסביר. אצל היהודי, המוכר זה ספק. אצל היהודי המוכר, אם הוא לא יודע כלפי עצמו, כלפי שמיה, זה ספק. אז הוא אצלו, אסור לו ליהנות מפירות אורלה. כשאני נותן לו כסף, אני נותן לו כסף, הנאה על פירות, זה אורלה, זה ספק, אבל זה ספק אסור. ספק אסור, כן? אני מאיר שמה שהוא אמר שיש דבר כזה, זה רק אם הבן אדם הזה הוא זה שבן אדם שהולך ישירות לשדות. אבל אם בדרך כלל בשוק, זה לא המצב, בדרך כלל בשוק הוא מקבל מסיתונאי, כן? ובעצם השאלה תהיה לסיתונאי, אבל ההוא בבסטה זה בסדר, הוא כבר אחרי הפריש הוא. וכשאני קונה ממנו, אני בפריש דה פריש, כן? אני דה פריש דה פריש, ולכן אפילו לקנות אין איסור. אני מסכם. ראינו סעיף י' ז', סעיף י' ז', זה הסעיף שראינו. אנחנו דיברנו על בחוץ על הארץ. חוץ לארץ זה מאוד קל, זה ספק עולה בחוץ על הארץ, מותר. אין איסור הברכה בחוץ לארץ, פוסקים חבל עזר בן יעקב. בארץ ישראל מתחילה השאלה, על מה אתה מדבר? אם אתה מדבר על ביטול ברוב, אני צריך 200. כן? הבית יוסף אומר, אנחנו פוסקים כמו רבי יוסי, שאם אני יודע שעל פרדס מסוים יש פה ספק, אבל אני יודע שיש פה 200, מותר לי ללקט את הכל. זה לא נחשב ביטול איסור לכתחילה. אנחנו פוסקים כמו הרמב״ם. בסדר? עכשיו, שאלנו, רגע, זה טוב אם אני בא ואני מלקט את כל הפירות, כי אני יודע שיש פה בעיה, אני יודע שיש פה יותר, יש פה איסור, יש פה אחד מ-200, מלקט את הכל, אין שום בעיה. אבל כשאני מגיע לשוק, אני יודע שיש בעיות של יותר מאחד מ-200. מה קורה? אז אמרנו שיש מושג שנקרא הלך אחר הרוב, כן? והחקרי לב אומר, על פי המבית, הרדבז, מהרשדם, שהלך אחר הרוב גם כן בענייני אורלה, כן? וכך פוסקים הפוסקים, כן? זה אמרתי, זה דין מקובל, כך פוסק הרב עובדיה, אגרות משה, הרב שלמה זלמן ארבך, כולם פוסקים את זה, זה פשוט. כי זה תלוי בהבנה כללית של כל התורה, שבכל התורה הולכים הלך אחר הרוב. כל השיעורים המיוחדים זה תמיד בתערובת, בביטול ברוב. אבל כשאני לא מדבר על תערובת, אני מדבר על הלך אחר הרוב. רק מה שאלנו, רגע, זה טוב אם אני קונה מי? גוי. כי אצל גוי באמת הלך אחר הרוב, זה כאילו מצאתי ברחוב. אבל כשאני קונה מיהודי, אצל היהודי יש פה בעיה. הרי הוא קנה ממקום הקביעות, וכל קבוע כמחצה על מחצה דמי. והתוספות אמר שגם אצל הלוקח מהיהודי שלקח מהקביעות זה אסור. כן? אמרו הפוסקים, נכון, זה תוספות. אבל יש רשב"א. וחוץ מזה, יש משנה המלך, וחוץ מזה, יש ספקות לגבי גבולות הארץ, וחוץ מזה, אומר הרב שלמה זלמן ארבך והחזון איש, כן? אם היהודי בעצמו הוא לא נאמן, כי הוא לא שומר תורה או מצוות, אז הוא חוזר לעניין זה להיות כמו גוי. כי הספק נולד אצלי, כי אני לא יכול לברר אצלו בכלל, האם בכלל יש ספק או אין, או אין, או אין ספק. ולכן, למעשה, כן, מצד עיקר הדין, מותר לקנות במקום שאין לו תעודת הכשר לגבי פירות, אורלה. זה לעניין, מצד עיקר
הדין. ודאי שלהלכה ולמעשה צריך לקנות במקום שיש בו הכשר. כי אנחנו לא רוצים לעודד כן, עבריינות, כן? אנחנו ודאי רוצים שיהיה בבדיקות וכו', כן? בסוף, אם אתה קונה, בדרך כלל, אם אתה קונה במקומות שהם לא מפוקחים, זה השמה, שמה מגיעות, מגיע הריכוז הגבוה של ה... של הבעיות, כן? של הבעיות. אבל אם בן אדם נתקע, כן? או לא יודע מה, הוא מוצא בצידי הדרך, וכיוצא בזה, מצד עיקר הדין, כן? מותר, זה מותר, זה בסדר, לא צריכים לחשוש ל... לא צריכים לחשוש לעולה, הולכים לפי העם, הולכים לפי העם, לפי הרוב. ברור? הרב, איפה נכנס לחשבון, מה שפרסמים, מה שפרסמים את האחוזי שיעורים שיש בשוק, לכל פריק, לעולה, יכול להיות צריך את זה בכלל. אז הנה, תראה, אם מי שרוצה, הנה חינמי, להחמיר, כי הוא בעצם רוצה לחשוש לאחד מ-200, אז הוא רוצה לדעת מה שיעורי, מה האחוזים. אתה מבין? מה האחוזים? אה? שזה לא שייך ל... כי זה לא... דלת הקמה. זה רובה דלת... כן, זה רובה דלת... כן, זה לא שייך, הנה חינמי. אבל יש מי שרוצה... אם מישהו רוצה להחמיר, רוצה, אני רוצה אחד מ-200. כאילו זה רובה דלת הקמה. אז אומרים לו את השיעורים, כן? אבל מצד הדין, יש פה הלך הרוב, כן. מה? זה מחלוקת בפוסקים, הדבר הזה, בפשטות, בגלל שיש פה הרבה ספקות, אין חובה לברך. אם היה רק ספקה רגיל או ספק אחד, ודאי שיהיה חובה לברך. בגלל שיש פה כמה וכמה ספקות, אז אין חיוב לברך. בסדר? תסתכל בתשובה שהרב עובדיה הודן בזה. האם כשיש מציאות של כשרות ממלכתית כזאת, שבעצם מי שקשר נותנים לו כשרות, אז איזה, אולי תתבטל פה עניין של הרוב? לכן אמרתי שבאופן כללי ברור שבמקומות שהם לא מפוקחים האחוזים עולים, כי המקומות המפוקחים הם לוקחים את הכשר, כן? כן, הם לוקחים את הכשר. אבל גם במקומות המפוקחים זה לא תמיד, זאת אומרת, יש גם השאלות, גם הם לא מגיעות אליך, הם מגיעות למשגיח כשרות, שפתאום הוא שואל את הסיטונאים איפה לקחת הרגע השנייה, איפה הדפים, איפה זה, ואתה לא יודע, כן? אתה יוצא בזה, זאת אומרת, זה שאלות קיימות. מה עושים עם הדברים האלה? בסדר? טוב, ודאי שלך תחילה צריך לקנות ממקום עם השגחה, אבל צריכים לדעת גם את ההלכה בדבר הזה. כן. המקרה של החנויות, זה לא מדובר על יהודים? מה זאת אומרת? אני לא מצאת את ההבדל של הגוי והיהודי, שאצל הגוי זה... אם גוי לוקח מחנות, כן? אם גוי לוקח מחנות, זה לא נקרא קבוע. כי לגוי אין שאלות. בסדר? אין ספקות לגוי. הוא לוקח, מותר לו הכל, אז אין ספקות. כן? כשיהודי לוקח מחנות, זה נקרא קבוע. התוספות אומרים, זה קבוע, וזה מקבל חותמת של קבוע. מכאן ואילך, לעולם זה יישאר קבוע. אצל כל העולם. גם אם יהודי מכר לגוי. גם אם יהודי... אז מכר לגוי, וגוי מכר לך, זה יישאר קבוע. נכון, זה יישאר קבוע, אז אם חותמת קבוע, סיימנו. כל עוד שאני יודע, כן? כל עוד שאני יודע. כן, ברור. טוב. זה אפילו כזה, זה כתוב בגמרא? של מה? שאם זה גוי... זה מחלוקת תוספות ורשב"א. הגמרא מספרת על גוי, לכן תוספות אומר זה בגוי, כן? אבל הרשב"א אומר זה לאו דווקא גוי, גם יהודי זה יכול להיות אותו דבר. בסדר? טוב, אנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף י"ח. אילן שנקצץ וחזר וגדל מהשורש, אינו חייב אלא אם כן נקצץ מעל הארץ ומונים לו משעת קציצה, אבל אם נשאר ממנו כלשהו, פטור. יש לנו אילן גדול, מסיבה זו או אחרת, למשל, היה התקפה של תולעים או כל מיני פטריות על השדה, כן? האגרונום אומר, אם אתה רוצה להבריא את הכרם שלך או את השדה שלך, תוריד את כל העצים. תוריד את כל העצים, אתה יכול להשאיר, השורשים לא נגועים. התולעת תקפה בגזע, במקום גבוה. אם אתה חותך נמוך, לא יהיה בעיות. כן? או העצים עייפים,
זה ייתן להם רעננות וכיוצא בזה, כל מיני חשבונות. אז מה הדין בזה? אז יש לנו לעניין שביעית, לעניין שביעית, יש לנו שם דיון לגבי עבודת האדמה בתוספת שביעית. יש מושג שנקרא בהלכה תוספת שביעית, דהיינו סוף השנה השישית, לקראת השנה השביעית. כמו שבערב שבת אנחנו לא מכניסים את השבת על השנייה, אלא מוסיפים מהקודש על מהחול על על הקודש, מכניסים, מקדימים להכניס את השבת, גם כעיקרון את השביעית אמורים להקדים להכניס את השביעית, ויש בזה כל מיני דינים. היום אנחנו לא נוהגים בזה בגלל ששמיטה דה רבנן. אבל כששמיטה דאורייתא נוהגים בדין תוספת שביעית. עכשיו בדין תוספת שביעית יש כל מיני הלכות, ולחלק מההלכות יש הבדל בין נטיעות לבין אילנות. דהיינו, משהו נטייה חדשה לבין אילן ותיק. איפה עובר הגבול? המשנה אומרת, אומר רבי שמעון, אם לקחת אילן וקצצת אותו מעל גובה טפח, זה נחשב אילן. מתחת לגובה טפח, זה נחשב נטייה. נפקא מינה לגבי חרישה בתוספת שביעית וכו'. טוב, זה הדיון שם, בהלכות שביעית. בירושלמי, הירושלמי אומר, דע לך, החילוק הזה בין טפח ולא טפח, שאמר רבי שמעון, רבי אליעזר בן יעקב, הוא אמר אותו לגבי גם כן, אורלה. והוא אמר, שאם יש לי אילן ואני קוצץ מעל גובה טפח, אז זה בסדר, כולם רואים שזה אילן ישן, ואין פה בעיה שמניין שנות אורלה. אבל אם אני גוזז מתחת לטפח, זה לא נראה טוב. מצד מראית העין, אני מחייב מניין שנות עורלה מחדש. וחכמים אומרים, כל שגזז מעל פני הקרקע, כלומר, כל עוד שנשאר משהו מהאילן מעל פני הקרקע, זה בסדר. טוב, השאלה זה דברי הירושלמי. הראש, כן, הראש אמר, הנה, אתה רואה, פשט משנה, רבי שמעון, הרי במשנה בשביעית מוזכר רק רבי שמעון. הגמרא אומרת שרבי אליעזר בן יעקב הוא סובר כמו רבי שמעון. אם כן, הלכה כמו רבי אליעזר בן יעקב וכמו רבי שמעון, ולעניין עורלה, אני צריך, כדי שלא למנות שנות עולם מחדש, אני צריך שהקיצוץ יהיה מעל גובה טפח. אם זה מתחת לגובה טפח, אני חושש למראית העין וצריך למנות מחדש. אבל הרמב״ם והרשב"א לא פסקו ככה. הם פסקו שכל עוד שזה מעל פני הקרקע קצת, אין פה בעיה, הם פסקו כמו חכמים בירושלמי. האחרונים דנו הרבה בזה, אבל אני אביא הערה חשובה של הגר"א. הגר"א שואל, מה בין זה לבין סעיף כף א'? בסעיף כף א', שלמדתם, כתוב בגמרא בסוטה, דף מ"ג עמוד ב', שאם יש לי כרם שהנטיות שלו, שהעצים שלו, יש להם מוטציה, כן? וכל העצים הם גדלים, כן? נמוך, נמוך. כל העצים גדלים נמוך, אז מה הדין בזה? כן? אז יש לי בעיה של, סליחה, זה תלוי עם כל העצים או רק חלק, אבל אם יש לי רק קצת עצים כאלה, אני חושש למראית העין. אז אומר הגר"א, מה אתה רואה? אתה רואה שאם זה צמח, גם אם זה צמח מעל פני הקרקע, יש פה חשש של מראית העין. זה גמרא מפורשת. אז איך אתה הרמב״ם והשולחן ערוך פוסק שמהרגע שזה מעל גבי הקרקע קצת, אין לי פה חשש שמראית העין, זה סותר את סעיף כף א', יש סתירה בין סעיף י' ח' לסעיף כף א', זה שאלת הגר"א. כן. זה שאלת הגר"א, ככה מקשה הגר"א. אומר החזון איש תירוץ פשוט. אומר החזון איש, אני אסביר לך, זה מאוד פשוט. פה מדובר על עץ שהיה גבוה, ואתה חותך אותו. אם העץ היה גבוה, זה אומר שאיך היה הגזע שלו?
אבה. אתה חותך אותו, מה קורה? אתה רואה שיש פה גזע אבה. מראה הרגע שאתה רואה גזע אבה, מה אתה מבין? מדובר על עץ ישן. שמה מדובר שיש מוטציה והעץ הוא דק. הרי זה לא שהוא גדל, כן, בצורה הבוגרת שלו, בגובה של חצי טפח, והוא ענק. זה לא יכול להיות, אלא איך הוא גדל? הוא מנוון, הוא גדל מנוון. לכן שמה באמת, כשאני רואה את זה, אני לא משער לעצמי שהדבר המצוקמה כזה הוא רק, הוא בן 4 שנים. אני מבין, תראה, דבר כזה קטן, גובה טפח, טוב, כנראה זה נטייה חדשה. לכן אומר, החזון איש, אין להשוות בין הסעיפים. שמה באמת אני חושש למראית העין, כי שמה מדובר שזה לא צמח מעל גובה טפח, ולכן אני רואה בעיניים זה נראה כמו נטייה חדשה. פה מהרגע שנשאר משהו מהפני הקרקע, רואים במשהו הזה שנשאר שזה שארית של דבר גדול, ולכן אין פה חשש של מראית העין. כך כותב החזון איש. כן, מראית העין זה רבנן. כן. יש בספק, מחלוקת, במשנה, רבי שמעון והירושלמי. אז למה לא נגיד ספק במראית העין מותר? אתה שואל על מי? השולחן ערוך פסק לכולה. נכון, על הראש. אתה שואל... נגד הראש. למה הראש פוסק לחומרה? כי הוא מבין שזה פשט הגמרא. אין לו ספק. לא, אין לו ספק. זה לא ככה עובד, זה לא כל דבר הוא ספק. הוא רואה פשט גמרא, זה נראה לו פשט גמרא. דרך אגב, גם השח אומר, פשט גמרא כמו הראש. ולכן, הם פוסקים ככה. זה נראה להם שאם הגמרא אומרת שרבי שמעון ורבי אליעזר בן יעקב אמרו דבר אחד, והמשנה סתמה הלכה כמו רבי שמעון, אם כן זאת הלכה, סיימנו. השאלה אחרת, השח שואל באמת על הרמב״ם, איך אתה פסקת כחכמים בירושלמי נגד פשט משנה של הבבלי, נגד פשט משנה של רבי שמעון? אתה מבין? זה הפוך. לא רק זה, יש גם סתירה ברמב״ם. מה? יש גם סתירה ברמב״ם, גם בהלכות שביעית לבין מה שכתוב פה. כן, אני לא נכנס לזה, מי שרוצה אני אסביר לו אחר כך, אבל כי זה צריך להבין הלכות שביעית, אז אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל להלכה, בסדר? שולחן ערוך פסק כמו הרמב״ם, כן? יש קושייה של הגרא, החזון איש מיישב את הקושייה של הגרא, כן? וזהו. השח מחמיר כמו הראש, לכן הלכה למעשה, לכן הלכה למעשה, לכתחילה צריך לחתוך מעל גובה טפח. כי לכתחילה תצא ידי כל השיטות, הרי במיוחד, אם אתה עושה לעצמך, אז תעשה לעצמך מה שאתה רוצה, אין בעיה, תפסוק כמו שולחן ארוך. אבל אם אתה עושה לשווק, כן, אולי יש אנשים שיסוק כמו השח, כן? אז תעשה עוד 2 סנטים ותצא ידי כל השיטות, ודאי בא, מה שנקרא, בא לך תחילה, כן? ודאי לך תחילה. הרב, יש לי הקשר ברבנות. אם שואלים את הרבנות לפני שעושים את החיתוך, אז הם יגידו תחתוך מעל גובה טפח. למה להיכנס למחלוקת? אם בן אדם לא שאל, כן? אז יש לנו רמב״ם, יש לנו זה, ודאי שיש לנו על מי לסמוך. כן? כן. השאלה אם אני מחמיר כעולה, אז מה קורה לי את הרבי? עכשיו יש לי פחות מטפח. כן. האם אני צריך גם, האם השח והראש תורים שגם אני צריך לעשות את הרווי החדש? אז כמובן, אני אעשה נטע רווי לחומרה, בלי ברכה. ודאי. אבל זה מחלוקת במצווה. מה? כי יש פה מחלוקת במצווה, לא ברכה. לא, אבל הדין פה הוא ודאי לא דאורייתא. הוא ודאי לא דאורייתא, זה רק הכל מצד מראית העין. טוב, זו שאלה מעניינת. זה מחלוקת רשב"א ורן. האם על ברכה שמצד מראית העין מברכים? כן? אנחנו נלמד את זה. בשבוע של החזרות. מתי שהוא? נלמד את זה. נלמד את זה. זה מחלוקת לגבי בן פיקוח. כן? כששוחטים בהמה ומוצאים בתוך הבהמה ולד חי. כן? אז הוולד הזה חייב שחיטה מצד מראית העין, לא מן הדין. נחלקו הר"ן והרשב"א, הם מברכים על השחיטה. כי זו שחיטה רק מצד מראית העין, אז מברכים. מחלוקת, אז לכן, להלכה,
כמובן, לא מבחן. כן, זהו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.